Sefer Melachim ב', פרק א'. ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. ויפול אחזיה בעד הסבכה בעלייתו אשר בשומרון ויחל. וישלח מלאכים ויאמר עליהם, לכו דרשו בבעל זבוב אלוהי עקרון, אם אחיה מחולי זה. ומלאך אדוני דיבר אל אליה התשבי, קום עלי לקראת מלאכי מלך שומרון ודבר עליהם. המבלי אין אלוהים בישראל, אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון? ולכן, כה אמר אדוני, המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה, כי מות תמות, וילך אליה. וישובו המלאכים אליו, ויאמר עליהם, מה זה שבתם? ויאמרו אליו, איש עלה לקראתנו, ויאמר אלינו, לכו שובו אל המלך אשר שלח אתכם, ודיברתם אליו. כה אמר אדוני, המבלי אין אלוהים בישראל, אתה שולח לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון? לכן המיטה אשר עלית שם, לא תרד ממנה, כי מות תמות. וידבר עליהם, ממשפט האיש אשר עלה לקראתכם, וידבר עליכם את הדברים האלה. ויאמרו אליו, איש בעל שיער ואזור עור עזור במותניו, ויאמר אליה התשביהו. וישלח אליו שר 55, ויעל אליו, והנה יושב על ראש ההר, וידבר אליו איש האלוהים, המלך דיבר, רדה. ויענה אליהו, וידבר אל שר 50, ואם איש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים, ותאכל אותך ואת חמישך, ותרד אש מן השמיים, ותאכל אותו ואת חמישיו. וישוב וישלח אליו שר 50 אחר וחמישיו, ויען וידבר אליו איש האלוהים, כה אמר המלך, מהרה רדה. ויען אליה וידבר עליהם, אם איש האלוהים אני, תרד אש מן השמיים, ותאכל אותך ואת חמישיך. ותרד אש אלוהים מן השמיים, ותאכל אותו ואת חמישיו. וישוב וישלח שר 50 שלישים וחמישיו. ויעל ויבוא שר 50 השלישי, ויכרע על ברכיו לנגד אליהו. ויתחנן אליו וידבר אליו, איש האלוהים, תיקרנה נפשי ונפש עבדיך אלה 50 בעיניך. הנה ירדה אש מן השמיים, ותאכל את שני שרי 50 הראשונים ואת חמישיהם, ועתה תיקר נפשי בעיניך. וידבר מלאך אדוני אל אליהו, רד אותו, אל תירא מפניו, ויקום וירד אותו אל המלך. וידבר אליו, כה אמר אדוני, יען אשר שלחת מלאכים לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון, המבלי אין אלוהים בישראל לדרוש בדברו, לכן המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה, כי מות תמות. וימות כדבר אדוני אשר דיבר אליהו, וימלוך יהורם תחתיו. בשנת שתיים ליהורם בן יהושפט מלך יהודה, כי לא היה לו בן. ויתר דברי אחזיהו אשר עשה,
הלא המה כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל.